מדריך, מאמן, הוא מנהיג, הוא יוצר קהילה, הוא יוצר חינוך, הוא יוצר סביבה. הסטודיו שלכם זה סביבה לימודית. היא שונה מכל מה שקורה בחוץ. בחוץ מקללים, מרביצים, דוחפים, עושים חרמות. בסטודיו שלכם זה לא. מי מחליט? אתם. עמדת מדריך, אתם קובעים את התאום ציפיות שלכם בתחילת השיעור, ובמשך השיעור, התפקיד שלכם זה באמת לאכוף את זה, שזה באמת יקרה. לשחק, אין בעיה, עם הומור, אבל לדעת מתי להגיד, עצור! זה אני לא מסכים. וכן, ואם יש אלימות, עצור! מה אתה עשית? אני לא מסכים עם זה. אסור לעשות את הדברים האלה, ולהשתמש בדרמה, לתת את הדגשים מול כולם, בצורה דרמטית, לא להשפיל אותו. אתה תופס אותו, אתה אומר, עצור! אתה לא עושה את זה. ואז אתה עוצר את השיעור. אתם יודעים, יש ילדים שמתבלבלים. אני זוכר שהרביצו לאחד התלמידים שלי. מה אתם חושבים על זה? אם מישהו מציק לכם, אני אטפל בו. אבל תגידו לי, אתם לא מרביצים לבד.